תל אביב 360, ערוץ הפודקאסטים של אוניברסיטת תל אביב. הסיפור שלא סופר על תולדותיה של ממלכת יהודה, פרק 25. הסיפור שלא סופר על ימיה האחרונים של ממלכת ישראל. התיאור מפורט על תולדותיה של ממלכת ישראל, מירובעם עד ירובעם, מתחיל בימי שלטונו של ירובעם הראשון, ומסתיים בימי השיא האחרונים של הממלכה, תחת מלכותו ארוכת השנים של ירובעם השני. לעומת זאת, התיאור על תולדותיה של ממלכת ישראל בדור האחרון לקיומה, החל מימי מלכותו הקצרים של זכריה בן ירובעם, שמלך בשנת 746 לפני הספירה, ועד לחורבן שהגיע בשנת 720 לפני הספירה, הוא תיאור קצר. יבש, ממוקד, שבו מסופר בעיקר על הרציחות של המלכים ועל חילופי השלטון התכופים שחלו בממלכה. ניתן למצוא תיאור זה במלכים ב' פרק ט"ו, פסוקים 8-31, עד ובפרק י"ז, פסוקים 1-6, עד כאשר בתווך נמצא תיאור ימי שלטונו של יותם ואחזיה ואחז מלכי יהודה. תיאור על סופה של ממלכת ישראל הוא תיאור ספרותי ומגמתי. שמטרתו היא להציג את ההידרדרות המהירה של ממלכת ישראל לקראת החורבן כשרשרת של רציחות וחילופי שושלות ממש עד החורבן. יותר מכך, בתיאור על תקופה זו בוחר ההיסטוריוגרף במודע שלא להשתמש במוטיב הנבואה והתגשמותה, ולכן הוא לא שותל נבואות פורענות שעתידות להתגשם, כפי שעשה בכל התיאורים על בתי המלוכה הקודמים ששלטו בממלכה. ושסופם בממושה של הנבואה ובתיאור החיסול המוחלט של השושלת. ככל הנראה, חילופי השושלות המהירים וחורבן הממלכה האפילו על כל אלה, וההיסטוריוגרפים רצו להציג את החורבן כתוצאה של החטא המתמשך והמצטבר, ולא כעונש על מלכי ישראל האחרונים או על אחד מהם. אבל יותר מכך. נראה שעל הדור האחרון בתולדותיה של ממלכת ישראל היו להיסטוריוגרפים המשנה תורתיים מקורות מעטים בלבד, שלדעתי כללו רק את רשימות המלכים עם המידע הכרוניסטי שהיה בהם, ללא מקורות נוספים כמו סיפורים נבואיים, ועם מעט מאוד מידע שהיה אפשר לקשר לתולדותיה של ממלכת ישראל מתוך קורותיהם המקבילים של מלכי יהודה. אפילו על המסעות האשוריים הגדולים שנערכו כנגד מלכי ישראל, שעליהם יש להיסטוריונים המודרניים, לנו, מידע מתוך הכתובות האשוריות, היה להיסטוריוגרפים הקדומים מידע מועט בלבד. ככל הנראה, רק מה שנרשם ברשימות של המלכים. לכן, הצטמצם כל כך התיאור על מלכי ישראל בתקופה זו, ונשאר טכני וממוקד במעשה הרצח וחילופי השושלות, עד לתיאור החורבן והגלות, שזכו להסבר תיאולוגי רחב. לפי הסבר זה, החורבן בא בשל חטאי ירבעם והחטא המתמשך של כל מלכי ישראל עד להחלטה הסופית של האל להחריב את הממלכה. בכך נוצר מעגל היסטורי שמתחיל בפילוג המלוכה בימי ירבעם, נסגר בתיאור המפורט על ימי ירבעם השני ומסתיים בהידרדרות המהירה לחורבן, לגלות ולהיעלמותה הסופית של ממלכת ישראל מעל במת ההיסטוריה. הסבר זה הלך והתפתח בשלושה שלבים שונים בימי הגלות ושיבת ציון, וזכה לפרשנויות ותוספות לאחר חורבן ממלכת יהודה ולאור ההתפתחויות הגיאופוליטיות, האידיאולוגיות והתיאולוגיות שעליהן עוד נדבר. אבל נתחיל מההתחלה. על ששת חודשי מלכותו של זכריה בן ירבעם, ככל הנראה בשנת 746 לפני הספירה, קיים תיאור קצר בלבד במלכים ב', פרק ט"ו, פסוקים 8 עד 11, שכולל נוסחאות פתיחה וסיום רגילות, שביניהן נוספה הערה, פסוק 10, שבה מידע חריג. ויקשור עליו שלום בן יבש, ויכהו כבל עם, וימיתהו וימלוך תחתיו. חוקרים רבים ראו את הבעייתיות בהגדרה כבל עם. שמשלבת מילה בארמית כבל, עם קושי דקדוקי שכן שם עצם עם דורש ידוע, ולכן הוצע לקבל את הנוסח של תרגום השבעים לפסוק זה, שם במקום כבל עם נכתב יב, יבלעם, יבלעם, אותו מקום שבו נרצח לפי מלכים ב' ט', פסוק 27, המלך החזיהו, במעלה גור אשר את יבלעם. אפשר שברשימות המלכים של מלכי ישראל נשמר המידע על המקום שבו נרצח זכריה, וככל הנראה היה זה מקום מתאים למערב שהוכן למלך, אם כי הסיבה לרצח ולסופה של שושלת ירבעם לא ידוע. סופה של שושלת ירבעם מגשים את הנבואה שנשתלה בראשית ימי יהוא, לאחר המרד של יהוא וחיסולו של בית עומרי, ביחד עם השמדת פולחן הבעל, בפרק י', פסוק שלושים. ויאמר אדוני אל יהוא, יען אשר הטיבות לעשות הישר בעיניי, ככל אשר בלבבי עשית לבית אחאב, בני רביעים ישבו לך על כיסא ישראל. אל מול הנבואה הזו, אחרי רצח זכריה, המלך הרביעי בשושלת בית יהוא, נסגר המעגל של הנבואה והתגשמותה בהפניה לנבואה ובתיאור ההתגשמות שלה, וזה בפרק ט"ו, פסוק 12. הוא דבר אדוני אשר דיבר אל יאו לאמו, בני רביעים ישבו לך על כיסא ישראל ויהי כן. זוהי כאמור השושלת האחרונה מבין שושלות המלכים הגדולות בישראל, בית ירבעם, בית בעשה, בית עמרי ובית יהוא, שעל כולן נמסרו נבואות מעין אלה, ובכל המקרים הנבואות התגשמו עם תיאור המרד והחיסול המוחלט של השושלות. רוצחו של זכריה, שלום בן יבש, הספיק למלוך חודש אחד בלבד, וככל הנראה הוא לא הצליח לייצב את שלטונו ולגבש חוג תומכים חזק, לפני שמנחם בן גדי עלה נגדו מהבירה הקדומה, תרצה, ורצח אותו בשומרון. המידע אודותיו כולל שלושה פסוקים, מלכים ב', ט"ו, פסוקים 13-15, עד ובהם נוסחת פתיחה רגילה, אך ללא נוסחת הערכה תיאולוגית, כנראה בשל הזמן, זמן המלוכה הקצר מאוד, ואחר איזה נוסחת סיום רגילה. בתווך נמסר המידע אודות ההתנקשות במלך, וזה פסוק 14. ויעל מנחם בן גדי מתרצה, ויבוא שומרון, ויח את שלום בן יבש בשומרון, וימיתהו, וימלוך תחתיו. לאחר נוסחת הסיום, מתואר טבח שערך מנחם, אשר סיבתו לא ברורה, וזה בפסוק 16. אז יכה מנחם את תפסח ואת כל אשר בא ואת גבוליה מתרצה כי לא פתח ויך את כל ההרותיה ביקה. מקום בשם תפסח ידוע ונמצא בסמוך לנהר הפרת. ולכן מרבית החוקרים מעדיפים גם כאן את גרסתו של תרגום השבעים, התרגום ליוונית. שם נכתב, אז יכה מנחם את תפוח. תפוח זה מקום שנזכר ארבע פעמים בספר יהושע, כעיר אפרתית שנמצאת בנחלת שבט מנשה, לא רחוק משכם. על האכזריות המיוחדת שמתוארת בפסוק זה, יש עדות נוספת רק בספר עמוס, בנבואות עמוס, פרק א', פסוק 13, וזה בתיאור אכזריותם של העמונים. כה אמר אדוני, על שלושה פשעי בני עמון ועל ארבעה לא אשיבנו, על בקעם הרות הגלעד, למען הרחיב את גבולם. לאור האכזריות הקשה שמתוארת בפסוק זה, אפשר רק להניח שמוצאו של שלום היה מתפוח, ומנחם לא הסתפק בהשתלטות על עיר הבירה, שומרון, אלא רצה לחסל את עירו ואת משפחתו, כדי לחסל את בסיס הכוח שלו. אפשר שמעשה זה הוא שאפשר למנחם לבסס את מלכותו בשומרון לזמן ארוך של עשר שנים, וגם להוריש את מלכותו לבנו פיקחיה. המידע על כל אלה נראה ככזה שנשאב מרשימות המלכים, אולי עם הרחבה בחלקו השני של הפסוק, שבו התבססו ההיסטוריוגרפים המקראיים על התיאור שהיה מוכר להם מנבואות עמוס. וגם שם, הרחבת הגבול או השליטה בתחומי הגבול, המתוארים הם אלה שהם הם מתוארים כסיבה לאכזריות הנוראה. לעשר שנות מלכותו של מנחם. ככל הנראה בין השנים 746 ל-737 לפני הספירה, מוקדשים שישה פסוקים במלכים ב' ט"ו, פסוקים 17 עד 22. כאשר בין נוסחאות הפתיחה והסיום הרגילות, נמסר מידע היסטורי חשוב ומיוחד על נוכחותו הקרובה של תגלת עשר השלישי, מלך אשור, ועל השתעבדותו שמנחם לאשור, וזה בפסוקים 19 עד 20. בימיו, בא פול מלך אשור על הארץ, וייתן מנחם לפול אלף כיכר כסף להיות ידיו איתו, להחזיק הממלכה בידו. ויוצא מנחם את הכסף על ישראל, על כל גיבורי החיל, לתת למלך אשור חמישים שקלים כסף לאיש אחד, וישב מלך אשור ולא עמד שם בארץ. תגלת פיל עשר השלישים, מלך אשור, מכונה כאן, כמו גם במקורות מאוחרים אחרים, יוספוס ואחרים, פול. והחשיבות העיקרית של פסוקים אלה היא בכך, שזוהי הפעם הראשונה בספר מלכים שבה נזכרת אשור. וזאת, למרות שמאז ימי אחאב השתתפה ממלכת ישראל במלחמות שונות כנגד האשורים. זוהי עדות נוספת לידע המוגבל שהיה לה המקראי על תולדותיה של ממלכת ישראל, ועד כמה הוא היה תלוי במקורות הכתובים שנמצאו לו. מתוך התיאור המקראי עולה שהמלך האשורי הגיע סמוך לגבול ישראל, אם נצטט בא פול מלך אשור על הארץ, וכדי להישאר על כס המלוכה בישראל בתמיכה אשורית, כלומר מלשון התיאור המקראי, להיות ידיו איתו להחזיק הממלכה בידו, שילם מנחם מס קנייה עצום בהיקפו, כן? וייתן מנחם לפול אלף כיכר כסף. את סכום המס שמנחם שילם אפשר לאמוד 30 טון כסף. סכום שקשה להניח שממלכת ישראל הייתה יכולה לשלם. לפי התיאור, מנחם חייב את כל עשירי הממלכה ובעלי המעמד הגבוה לשלם 50 שקלים כל אחד. ובהנחה שכיכר כסף היא 3,000 שקל, ושמנחם היה צריך לשלם אלף כיכר כסף, יוצא שהוא חילק את הסכום בין 60 אלף איש בממלכה. על רקע זה ניתן לשאול, מניין ידעו המחברים של התיאור המקראי על התשלום של מנחם לתגלת פלסר השלישי? ההנחה שלי היא שהמידע הגרעיני על שעבודה של ממלכת ישראל לאשור ועל תשלום מיסי הכניעה נרשם ברשימות המלכים. וההיסטוריוגף המקראי הרחיב אותו כחלק מהביקורת שלו על המלך שהוצג גם כאכזר, וכעת הוא מוצג גם כמי שהשתעבד מרצון למלך אשור, רק כדי לשמור על כס המלוכה שלו, ולא רק זאת, אלא שאת מס הכניעה הוא לא שילם מאוצר המלך, אלא הטיל את התשלום על העם. המקורות האשוריים יכולים לסייע בנקודה זו, ואפשר לשחזר בעזרתם את מסעותיו של תגלת פילסר השלישי לאזור בין השנים 743 ל-732 לפני הספירה, ואת העיתוי המדויק של תשלום מס הכניעה של מנחם מלך ישראל, כפי שמתואר במקורות אלה. מידע זה יוצר סינכרוניזם היסטורי וגם כרונולוגי חשוב בין ההיסטוריה של ישראל להיסטוריה של המרחב כולו. כפי שהיא עולה מהמקורות האשוריים בתקופה שבה אשור השתלטה במהירות על כל האזור שממערב לפרט, ובססה את האימפריה הגדולה והחזקה ביותר שהייתה קיימת עד לאותו פרק זמן בכל המזרח הקדום. בשורת מסעות, בשנים 740 ו-738 לפני הספירה, ביסס תגלת פלעשר את שלטונו מעבר לפרט, כבש, החריב וסיפח את הממלכות החזקות שהיו באזור זה, הגלה מהן אוכלוסיות גדולות, ויישב במקומן גולים שהובאו מאזורים אחרים של האימפריה. כך, הוא יצר בסיס שליטה יציב וקבוע של האימפריה האשורית בכל האזור שעד למרכז סוריה. האיום האשורי על כל הממלכות במרכז ובדרום סוריה, כמו גם בחוף הלבנון ובפלשת ובארץ ישראל, הפך קרוב ומשמעותי. בממלכות רבות נכנעו לתגלת פיל עשר ושילמו לו מיסי כניעה כבדים. בשתי רשימות של משלמי מס שנכתבו אחרי שני המסעות האשורים לאזור זה, זה של שנת 740 וזה של שנת 738 לפני הספירה, נזכר בין כל מלכי האזור גם מנחם משומרון. אזכורו ברשימות אלה יוצר סינכרוניזם חשוב בין ההיסטוריה של ישראל לזו של אשור, ומאפשר לעגן את שנות מלכותו המאוחרות של מנחם באירועים של שנים אלה. אפשר גם להניח שתשלום מס הקנייה בשנת 740 לפני הספירה היה כבד ומשמעותי. והתשלום של שנת 738 לפני הספירה כבר לא הוגדר כמס קנייה, הוא כבר נכנע לו, אלא היה תשלום מס שאישש את מעמדה של ישראל כממלכה וסאלית של אשור. הכניעה של מנחם הוכחה כמדיניות נבונה ואחראית, והמשיכה את מדיניותם של המלכים מבית יהוא, שהבינו גם הם את הסכנה הגדולה במלחמה נגד אשור. מדיניות זו הוכחה כמוצדקת גם מכיוון שכעבור שנים אחדות נקט המלך פקח בן רמליהו במדיניות הפוכה שהביאה לחורבן כבד של הממלכה ואחר כך גם לסוף ימיה. פקחיה בן מנחם עלה למלוכה לאחר מות אביו ומלך שנתיים, ככל הנראה בשנים 737 ו-736 לפני הספירה. ארבעה פסוקים מתארים את תקופת מלכותו, מלכים ב', טו', 23 עד 26, ובין נוסחת הפתיחה ונוסחת הסיום הרגילות, נוסף על ימיו פסוק אחד, פסוק 25, שמתאר את הקשר שהיה נגדו. ויקשור עליו פקח בן רמליהו שלישו, ויכהו בשומרון בארמון בית המלך, את ארגוב ואת האריה ועמו חמישים איש מבני גלעדים. וימיתהו וימלוך תחתיו. הקושר, פקח בן רמליהו, מוגדר כשלישו של המלך. תואר שנזכר פעמים אחדות לצד המלכים בישראל. וככל הנראה מכוון לאיש צבא, מקורב למלך, אולי השלישי בחשיבותו מבין השרים, לאחר ראש השרים, אשר על הבית ושר הצבא. קרבה זו למלך אפשרה לפקח בן רמליהו לתכנן את המרד. ולרצוח את המלך בארמונו בשומרון, בסיועם של 50 שכירי חרב שמוצאם מהגלעד. סביר להניח שהמידע על הקשר נכתב ברשימות המלכים, ומשם היה יכול ההיסטריאוגרף המקראי לשאוב את המידע לתיאור הקצר שכתב. לימי מלכותו של פקח בן רמליהו מוקדשים חמישה פסוקים, מלכים א' ט"ו ו 27-31. ולפי נוסחת הפתיחה הרגילה, הוא עלה לשלטון בשנה ה-52 לעוזיהו מלך יהודה, ומלך עשרים שנה. מכיוון שהוא מתואר כשלישו של פיקחייה, שעלה למלוכה לאחר המרד שערך נגדו בשנת 736 לפני הספירה, ומכיוון שכפי שנראה להלן, פקח הומת במסע האשורי של שנת 732 לפני הספירה, או במרד של הושע בן אלה שנערך בשנה זו, עולה שהוא מלך חמש שנים בסך הכל. הצעות רבות הוצאו על ידי חוקרים כדי לפתור בעיה זו, 20 או 5, ואין עד כה בעיה פתרון מוסכם ומקובל. גם אם ברשימת המלכים נמנו שנות מלכותו החל מסוף ימיה של השושלת הנימשית, כלומר, 746 לפני הספירה, ועד לעלייתו למלוכה של הושע ב-732, או אפילו עד חורבן הממלכה 722, הרי שמדובר בכל מקרה בכמה שנים פחות או בכמה שנים יותר, ממספר שנות מלכותו 20, לפי נוסחת הפתיחה על ימיו. אי אפשר להבין את הסיבה למניין הזה. על מועד עלייתו של פיקח לשלטון, אפשר גם ללמוד מהמידע על שיתוף הפעולה ההדוק שלו עם רצין מלך ארם דמשק. אם פיקחייה, המשיך במדיניות הפשרנית של מנחם אביו, היה לרצין אינטרס לסלק אותו? ולהעלות על כס המלוכה בישראל מועמד שהצטרף לברית האזורית האנטי-אשורית שנרקמה לאחר המסעות האשוריים של השנים 740 ו-738 לפני הספירה, ולפני שורת המסעות שהחלו בשנת 734 לפני הספירה. מכתובותיו של תגלת פילסר השלישי עולה שמבחינתם של האשורים נחשב הגלעד לשטח ששייך לארמים. ואם כך הדבר, אז אפשר להניח שרצין, מלך ארם דמשק, לכת את הגלעד בשנים האלה, ממש קודם להגעתם של השורים למרחב, בין 738 ל-734 לפני הספירה, ושזו כבר הייתה המציאות שהם פגשו והכירו. לאור התיאור המקראי על חלקם של הגלעדים במרד, ולמרות שאין על כך כל מידע בתיאורים המקראיים, אפשר לשער, בהנחה, שהמרד הזה היה ביוזמתו של רצין. ושהוא היה זה ששלח את חמישים הגלעדים לשומרון. אם כך, אז אפשר גם להרחיק לכת עוד יותר, ולשער שגם מוצאו של פקח היה מהגלעד, ושאולי אפילו הוא עלה לשלטון ביוזמתו, או בתמיכתו של רצין. מיותר לציין שלכל זה אין עדות כלשהי בתיאורים המקראיים על פרק הזמן הזה, אולם אפשר להוסיף ולהניח, שלאחר שרצין הצליח לצרף את ממלכת ישראל לברית האנטי-אשורית שלו, הוא החליט לנסות ולצרף אליה גם את ממלכת יהודה. אין על כך כל מידע, לא בתיאורים על ימי מלכותו של פקח בישראל, אבל מידע על הפעולות של רצין ושל פקח, ועל קיומה של הברית הסורו-אפרימית, ארמית-ישראלית, נגד ממלכת יהודה, המידע הזה נמצא בתיאור ימי מלכותם של יותם ואחז מלכי יהודה בספר מלכים. ומידע רב על כך יש גם בספר ישעיהו, וכן גם בכתובות האשוריות. על בסיס כל אלה ניתן לשחזר ביתר פירוט את המתרחש בשנות מלכותו של פקח בן רמליהו על ישראל, ולמרות שהדברים לא מתוארים בסיפור על שנות מלכותו, הרי שאפשר להשתמש בהם לא רק לצורך שחזור ההיסטוריה, אלא גם כדי לחזור ולברר מהו הסיפור שלא של סופר בתיאור המקראי על פקח בן רמליהו, ומדוע הסיפור הזה לא סופר. כאמור, מידע רב על המתרחש בממלכת ישראל בימי מלכותו של פקח בן רמליהו, כמו גם על שיתוף הפעולה שלו עם רצין מלך ארם דמשק, ועל הברית האנטי-אשורית שנרקמה בהנהגתם, נמצא בתיאור ימי מלכותו של יותם בן עוזיהו ביהודה, מלכים ב', ט"ו, פסוק 37. בימים ההם החל אדוני להשליך ביהודה רצין מלך ארם ואת פקח בן רמליהו. מידע נוסף נמצא גם בתיאור על ימיו של אחז בן יותם, בטז 5. אז יעלה רצין מלך ארם, ופקח בן רמליהו מלך ישראל לירושלים למלחמה. ויצורו על אחז ולא יכלו להילחם. פרטים רבים נוספים על האירועים של שנים אלה מובאים בסיפורים שסביב הנבואות של ישעיהו ובנבואות עצמן, גם בפרק ז פסוקים 1-9 וגם בפרק ח פסוקים 1-8. כל זה רק מדגיש את המידע הרב יחסית שהיה להיסטוריוגרפים המקראיים על המתרחש ביהודה, וכמה מעט הם ידעו על תולדותיה של ממלכת ישראל באותו זמן. כמובן שעולה מכאן גם המיקוד של הסיפורים ביהודה, כאשר ממלכת ישראל משמשת תמיד חלק מתפאורת הרקע לאירועים שהתרחשו ביהודה. בכל מקרה, מהמידע הזה עולה שלאור התחזקותו של תגלת פילסר השלישי ומסעותיו לצפון ומרכז סוריה. בשנים 740 ו-738 לפני הספירה. התרקמה ברית אזורית אנטי-אשורית, ככל הנראה בהנהגתם של רצין מלך הרם דמשק ובעל בריתו העיקרי, פקח בן רמליהו מלך ישראל ובתמיכת מצרים. מטרתה של הברית הייתה לבלום את המסעות האשוריים ללב סוריה ולכיוון ארץ ישראל. כאשר סירב המלך היהודאי הצעיר אחז להצטרף לברית הזו, עלו פקח ורצין למלחמה על ירושלים, ככל הנראה במטרה לאלץ את החז להצטרף לברית, או אם הוא לא יסכים, להחליף אותו במלך אחר בירושלים, שישנה את המדינות הסרבנית של יהודה ויצטרף לברית האזורית נגד אשור. מהכתובות האשוריות עולה שלברית האנטי-אשורית יצטרפו כל ממלכות האזור, פרט ליהודה. אין ספק. שדמשק וישראל היו המנהיגות העיקריות של הברית, ולכן גם היו ממלכות אלה היד העיקרי של מסעות המלחמה האשוריים בין השנים 734 ל-732 לפני הספירה, ומי שנענשו בצורה הקשה ביותר. לפי המקורות האשוריים, הפתיעו האשורים, ויצאו כבר בשנת 734 לפני הספירה למסע צבאי, שעבר דרך החוף הפיניקי, חוף פלשת, ועד לגבול מצרים. במסע זה נלכדה עזה. שממנה נלקח שלל רב, הנמל החשוב שלה שולב בכלכלה האשורית, ותגלת פיל עשר הציב את מצבתו בנחל מצרים שעל גבול האימפריה עם עזה. האשורים חסמו את הנתיב המצרי לכיוון הלבנט, מנעו כל אפשרות של סיוע מצרי, והבהירו לכל השותפות בברית האנטי-אשורית שתגלת פיל עשר הוא היוזם, ושאר הממלכות הן אלה שייאלצו מרגע זה להתגונן מפניו. אפשר להניח שבעקבות המסע של שנת 734 לפני הספירה, התפרקה הברית האנטו-אשורית, כך שבשנת 733 לפני הספירה, יצא תגלת פיל עשר למסע נגד דמשק. נחל ניצחון נגד צבאו של רצין בשדה הפתוח. ותוך כדי מצור על דמשק, החריב ערים רבות וגרם להרס רב בחב... בחבלים נרחבים בממלכה. דמשק עצמה נכבשה בשנה הבאה, 732 לפני הספירה, ועדות על כך נשמרה גם בתיאור תולדותיו של המלך אחז, מלך יהודה, מלכים ב' טז' 9. ויעל מלך אשור אל דמשק, ויתפסיה, ויגלה הקירה, ואת רצין המית. מהמקורות האשוריים עולה שכל שטח הממלכה סופח לאשור, ועל חורבותיה של הממלכה נוסדו שלוש פחבות. באותה שנה, 732 לפני הספירה, הוכתה קשות גם ממלכת ישראל. מכה זו מתוארת בתוך תיאור ימיו של פקח, וזהו פרט המידע היחיד שנמסר על ימי מלכותו, ט"ו 29. בימי פקח מלך ישראל, בת תגלת פיל עשר מלך אשור, ויקח את איון, ואת אבל בית מעכה, ואת ינוח, ואת קדש, ואת חצור, ואת הגלעד, ואת הגלילה, כל ארץ נפתלי. ויגלם אשורה. בניגוד למקומות שנזכרים בתיאור המקראי, שנמצאים כולם בגליל העליון, מזכירים המקורות האשוריים מקומות שונים שנכבשו בגליל התחתון ובאזור בקעת חנתון ועמק יזרעאל. חוקרים שונים הניחו שאפשר שמדובר בחלקים שונים של המסע האשורי שנערכו באזורים שונים של הממלכה. אולם לדעתי, רשימת הערים שנכבשו בספר מלכים לא מבוססת על שום מקור קדום. היא לא מהימנה ולא משקפת את המציאות הריאלית של המסע שערכו השורים בשנה זו, אלא לדעתי זוהי רשימה מלאכותית שהורכבה על בסיס רשימות שהיו להיסטוריוגרפים המקראיים, כמו למשל, רשימת הערים שהיכה בן הדד מלך ארם דמשק שנזכרה כבר במלכים א' ו' 20, כוללת כמעט את כל המקומות. ויח את איון ואת דן ואת אבן בית מעכה ואת כל כינרות על כל ארץ נפתלי. לפי הכתובות האשוריות, חלקים נרחבים בממלכה חרבו, סופחו לאשור, ועל שטחי הממלכה הוקמו פחוות אשוריות גם לאורך החוף, זוהי פחוות דור, גם בגליל ובעמק יזרעאל, וזוהי פחוות מגידו. גולים רבים נלקחו מהשטחים שנכבשו, ושטח הממלכה צומצם והוגבל לאזור השומרון. במקורות האשוריים מתואר גם גורלו של המלך. פקח מלכם הלך לעולמו. את הושע הפקדתי עליהם למלוכה. נראה שבניגוד לתיאור בכתובת מתל דן, ביחס לתיאור המקראי על המרד של יהור, הרי שכאן קל יותר לשלב בין התיאור בכתובות האשוריות, לבין המידע בפסוק המסכם על ימי מלכותו של פקח, מלכים ב, טו, שלושים. לפי פסוק זה, ויקשור קשר הושע בן אלה על פקח בן רמליהו, ויכהו וימיתהו, וימלוך תחתיו בשנת עשרים, להיותם בן עוזיה. מבחינת השחזור ההיסטורי, אפשר להניח שהכישלון של המרד באשור, והכיבוש של מרבית שטחי הממלכה שנותקו מעל השטח המצומצם שנותר לממלכת ישראל באזור השומרון, הוביל לאובדן התמיכה במלך. ואולי גם הניתוק של שומרון משטחי עבר הירדן, הביאו לאיבוד בסיס הכוח של פקח עם הגורמים שהעלו אותו לשלטון, במרד שלו, ותמכו בו במהלך שנות שלטונו. אפשר שהושע שילם מס כבד לאשורים שהכירו במלכותו, אולם את זה לא ידעו ההיסטוריורפים המקראיים, שכן זה לא מסוג פרטי המידע שנשמרו ברשימות המלכים. רשימות אלה היו... שוב, לדעתי, מקור המידע היחיד שהיה על הקשר ועל עלייתו של הושע על כס המלוכה, ולא היה לו על אירוע זה כל מקור מידע אחר. הושע בן אלה היה המלך האחרון שעלה על כס המלוכה בישראל. לפי נוסחת הפתיחה לימי שלטונו, במלכים ב' י"ז פסוקים 1-2, הוא מלך תשע שנים, ככל הנראה בין השנים 731 ל-723 לפני הספירה. נוסחת הערכה תיאולוגית על הושע שונה מכל מלכי ישראל האחרים, ועליו כתב ההיסטוריוגרף המקראי, פסוק שתיים: ויעש הרע בעיני אדוני, רק לא ככל מלכי ישראל אשר היו לפניו. יש להניח שהמטרה של שינוי זה בנוסחה היא להדגיש שהחורבן שבא בימיו של המלך האחרון של ממלכת ישראל לא נגרם בגללו או בגלל חטאיו. אלא היה חלק מהחטא המצטבר של כל מלכי ישראל, עוד מאז ראשית קיומה של הממלכה בימי ירובעם. לכן, הוא עשה רע בעיני אדוני, רק לא כמלכי ישראל אשר היו לפניו. לפי התיאור בי"ז 3, עליו עלה שלמן עשר מלך אשור, ויהי לו הושע עבד, וישב לו מנחה. במקורות האשוריים, ידוע שתגלת פיל עשר נפטר בשנת 727 לפני הספירה, ובנו, שלמן עצר החמישי עלה במקומו לשלטון ומלך עד לשנת 722 לפני הספירה. אולם, מתקופת שלטונו הקצרה לא התגלו כתובות אשוריות כלשהן, שמהן אפשר לשחזר את ההיסטוריה של האימפריה האשורית בתקופה זו. אפשר להניח שלאחר עלייתו על כס המלוכה, יצא שלמן עשר החמישי למסע למערב, ובו הוא קיבל את מס השעבוד של הושע. לפי התיאור בי"ז 4, כעבור שנים אחדות, ככל הנראה בשנת מלכותו האחרונה, 723 לפני הספירה, מרד בו הושע, הפסיק להעלות לאשור את המס השנתי, ושלח שליחים למלך מצרים במטרה למצוא תמיכה במרד ולקבל סיוע לקראת מסע העונשין האשורי הצפוי, כפי שמתואר במקרא, וימצא מלך אשור בהושע קשר. אשר שלח מלאכים אל סו מלך מצרים, ולא העלה מנחה למלך אשור כשנה בשנה. ויעצרהו מלך אשור, ויעשרהו בית כלא. מתיאור זה עולה, שהושע נעצר ונאסר על ידי האשורים, ורק לאחר מכן החל המצור על שומרון, כפי שמתואר בפסוקים 5-6. ויעל מלך אשור בכל הארץ, ויעל שומרון, ויצר עליה שלוש שנים. בשנת התשיעית להושע, לחד מלך אשור את שומרון, ויגל את ישראל אשורה, ויושב אותם בחלך ובחבור, נהר גוזן וערי מדי. מכיוון ששלמן עשר החמישי מת בשנת 722 לפני הספירה, והמצור על שומרון נמשך לפי תיאור זה שלוש שנים, והסתיים בשנת 720 לפני הספירה, נראה שההיסטוריוגרף המקראי קשר בין השעבוד של הושע וכניעתו לשלמן עשר החמישי. לבין סיום המצור על שומרון, הכיבוש וההגליה של תושבי העיר, שאין ספק שנעשו כבר על ידי המלך האשורי הבא, סרגון השני. מלך זה לא היה יורש העצר, הוא ככל הנראה עלה על כס המלוכה לאחר מרד שפרץ באשור, שהביא להדחתו של שלמן עשר החמישי ולמרד בכל רחבי האימפריה. על ימי מלכותו של סרגון השני קיימים מקורות אשוריים אחדים. שמאפשרים לשחזר, גם אם לא בקלות ותוך קשיים לא פשוטים, את מהלך האירועים בראשית שנות שלטונו. לפי השחזור האפשרי, שמתבסס על הכתובות הללו, נאלץ ארגון השני להתבסס בשנתו הראשונה בשלטון, הרי הוא מרד, ולאחר מכן הוא היה חייב לצאת למלחמה נגד מלך אילם במזרח. רק בשנת 720 לפני הספירה, בשנתו השלישית, הוא היה יכול לצאת ולהשלים את כיבוש שומרון, כאשר קשה להניח שהמצור על העיר נמשך לכל אורך התקופה, גם בעת חילופי השלטון באשור. את כל זה לא ידעו ההיסטוריוגרפים המשנה תורתיים. ככל הנראה, משום שהאם מעשרו של אושר, לא היו עוד מלכים בשומרון, ואפשר גם שרשימת המלכים לא הוסיפה להיכתב, ולכן המידע על פרק זמן זה היה כללי מאוד ולא מדויק, כאשר אפילו שמו של המלך האשורי, שסיים את הכיבוש של שומרון, לא היה ידוע. ומהתיאור כפשוטו עולה לכאורה שזה היה שלמן עשר החמישי, אבל הוא כבר מת, כבר לא היה. בניגוד לתיאורים ההיסטוריים הקצרים והלא מדויקים הללו, את התיאור על תולדותיה של ממלכת ישראל חותם טקסט ארוך, שבו מובא הסבר תיאולוגי לגורלה של הממלכה, במלכים בי"ז 7 עד 23. בעקבות חוקרים אחרים גם אני חושב שההסבר ההיסטוריוגרפי המשנה תורתי הקדום היה קצר וממוקד. ואפשר לאתר אותו אך ורק בפסוקים 21 עד 23, ואילו פסוקים 7 עד 20 במלכים בי"ז הם תוספת מאוחרת. שלא רק מכירה כבר גם את חורבנה של ממלכת יהודה, כעבור 140 שנה, אלא מתבטאים ברעיונות שהתגבשו בימי גלות בבל ואף בימי שיבת ציון. כך למשל, הגינוי בתוספת זו מופנה כלפי העם ולא כלפי המלכים, כפי שמוכר בתפיסה של ההיסטוריוגרפים המשנה תורתיים, שלפיהם המלכים הם אלה שייצגו את העם ומעשיהם החטיאו את כלל הציבור. ראוי להעיר כאן גם, שבהמשך לתוספת המאוחרת הזו, נוספה בהמשך תוספת מאוחרת עוד יותר, בפסוקים 24 עד 41, שבה נכתב פולמוס חריף מאוד נגד השומרונים, שבהמשך ימי שיבת ציון בתקופה הפרסית, הפכו להיות יריבים מרים של תושביה של פחוות יהודה, בין היתר, במאבק על שאלת הזהות של תושביהן של שתי הפחוות, מי היא ישראל ומי ממשיך את הזהות הישראלית של יושבי השומרון. אם נחזור להסבר המקורי, ההסבר התיאולוגי המקורי בפסוקים 21 עד, שלו, עד 23, הרי בהסבר הזה נסגר המעגל הראשון והקדום של הנבואה והתגשמותה, שנפתח מיד לאחר עלייתו של ירובעם על כס המלוכה. בהמשך לנאום הנבואי של אחיהו לאשת ירובעם, במלכים א', י"ד, 7 עד 14, שבו הוא מנבא את קיצה של השושלת, שושלת ירובעם. כנאום שפותח מעגל ממוקד של נבואה והתגשמותה שעוסק בגורלו של בית ירבעם. הרי שבפסוקים 15-16 במלכים א'-י"ד נחתמת הנבואה של אחיהו בתיאור מה שעתיד להיות סופה של הממלכה כולה. והיכה אדוני את ישראל כאשר ינוד הקנה במים, ונטש את ישראל מעל האדמה הטובה הזאת, אשר נתן לאבותיהם, וזרם מעבר לנהר יע... יען אשר עשו את אשריהם, מכעיסים את אדוני. ויתן את ישראל בגלל חטאות ירבעם אשר חטא, ואשר החטא את ישראל. מעגל היסטוריוגרפי זה של הנבואה והתגשמותה, נסגר במלכים ב' יז', 21-23, שלפיו, כי קרא ישראל מעל בית דוד, וימליכו את, ירוב, את ירובעם בן נבט. וידח ירבעם את ישראל מאחורי אדוני, והחטיאם חטאה גדולה. וילכו בני ישראל בכל חטאות ירבעם אשר עשה, לא סעו ממנה. עד אשר הסיר אדוני את ישראל מעל פניו, כאשר דיבר ביד כל עבדיו הנביאים. ויגאל ישראל מעל אדמתו אשורה, עד היום הזה. ניתן לסכם פרק זה וגם את כל החלק הרביעי של סדרת ההסכתים הזו, שעוסק בסיפורים שלא סופרו על תולדותיה של ממלכת ישראל, בכך שלהיסטוריוגרפים המקראיים היו מקורות מידע מעטים בלבד על ההיסטוריה של ממלכת הצפון, ומה שלא סופר בתיאורים שלהם נבע בעיקר מהיעדר מידע. עיקר המידע הגיע אל ההיסטוריוגרפים ככל הנראה מרשימות המלכים, שבהם נמצא השלד של התיאור. וגם הבסיס לחישובים של הסינכרוניזמים עם המלכים של ממלכת יהודה, וגם התיעוד על האירועים העיקריים שכללו בעיקר רציחות של מלכים, חילופי שושלות, שיעבוד לממלכות גדולות, וככל הנראה גם מעט פרטים אחרים. מידע משלים היה אפשר למצוא בתיאור ימיהם של מלכי יהודה, שמלכו במקביל למלכים של ממלכת ישראל, וממנו היה אפשר להשליך על תולדותיהם. בהמשך לכך, מידע רב נמצא להיסטוריוגרפים בסיפורים הנבואיים. אולם מידע זה לא היה היסטורי במהותו. לא שם את המלכים ואת האירועים הגיאופוליטיים במרכז. וממנו היה אפשר בעיקר ללמוד על הנביאים ועולמם, על העולם עול, הדתי והפולחני בממלכה, והרבה מאוד גם על עניינים חברתיים. במידה רבה, החתימו הסיפורים הנבואיים את דמותם של המלכים משושלת בית עומרי, וגם עם מרבית הסיפורים על אלישע. שובצו במנותק מהקשרם ההיסטורי בימי עומרי, וזאת כדי לשמוע על הרצף ועל הקשר שבין אליהו ואלישע, הרי נמצא בהם מידע רב ערך על ימיה של השושלת הנמשית, ובעיקר על יואש. בהיעדרם של מקורות מפורטים, נמצאו ההיסטוריוגרפים המקראים בחשיכה היסטורית גדולה. ודומה שהתיאורים הלקוניים והחסירים על תולדותיהם של מלכי ישראל האחרונים, הוא דוגמה מובהקת לכך. כלומר, מה שלא סופר בתיאורים המקראיים על תולדותיה של ממלכת הצפון, נובע במידה רבה ממה שההיסטוריוגרפים המקראיים לא ידעו. בהקשר לכך, יש גם להדגיש נקודה נוספת. מבחינתם של מחברי ההיסטוריה המשנה תורתית, שפעלו כמאה שנה לאחר חורבנה של ממלכת ישראל ההיסטורית, הייתה ממלכה זו זיכרון קלוש לעבר הרחוק. במוקד התיאור שלהם עמדה ממלכת יהודה. והתיאורים בממלכת ישראל היו סיפור רקע, מקביל, משלים, אבל סיפור שאף פעם לא היה במרכז. יותר מכך, גם מהמידע שהיה להיסטוריוגרפים, הצטיירה דמותה של ממלכת ישראל הגדולה, העשירה והחזקה, שבחלק ניכר מההיסטוריה שלטה, בעקיפין או במישרין, בממלכת יהודה הקטנה, ולפחות במקרה אחד גם כבשה עיר ביהודה, תפסה את המלך היהודי ופרצה חלק גדול מחומת ירושלים. אפשר אפילו ששרידי הפרצות בחומה מימי יואחז בן יהוא עדיין נראו לעין, או שלפחות מיקום הפרצה היה ידוע ואולי אפילו שימר את הזיכרון של אירועים אלה. זיכרון הממלכה הגדולה הזו, שלקחה חלק במלחמות אזוריות, שברובן ליהודה לא היה חלק, ששלטו במלכים גדולים, שלעיתים הכפיפו את יהודה הקטנה לחסותם ואפילו לשלטונם, שפעלו בנביאים גדולים כאליהו ואלישע. שהיו במקדשים חשובים וערים גדולות, שבהם ארמונות מפוארים, כל זה היה נחלת העבר. בהתאם לאידיאולוגיה המשנה תורתית, מגמתם של ההיסטוריוגרפים הייתה לתאר את קיומה של ממלכה גדולה, בדגם של אותה ממלכה מאוחדת, שנוצרה בתיאורים על תולדות יהודה וישראל, ולהכפיף את ישראל למלכים מבית דוד, מתוך בירתם בירושלים. כל אלה אילצו את המחברים של התיאורים לנקודת מבט מאוד מוגדרת כלפי ישראל. שמעבר למקורות המידע המעטים והבעייתיים שהיו להם, אילצה אותם לשים במרכז של התיאור את החטא המתמשך של כל מלכי ישראל שהלכו בדרך ירבעם ולא הכירו במרכזיות של ירושלים כמקום האחד, מקום היחיד אשר מכר אדוני וכמקום היחיד המותר לעבוד לו. רעיון החטא של ממלכת הצפון, שעבר כחוט השני בכל התיאורים של תולדותיהם של כל המלכים, של הצפון, והשתלב היטב עם המוטיב של הנבואה והתגשמותה, שניבא את הכחדתם של כל בתי המלוכה הגדולים ששלטו בה, כמו גם את הסוף המלא והמוחלט של הממלכה כולה. בחלק הבא של ההסכת, נעבור לתקופה שונה ולבעיות ספרותיות, היסטוריוגרפיות ותיאולוגיות שונות לגמרי, שהיו למחברי ההיסטוריה המקראית, בבואם לתאר את תולדותיה של יהודה, בתקופה שבה הצורך במקורות כתובים כמעט לא היה קיים. ומה שידעו המחברים, ידע גם כל אחד מהקוראים של התיאורים הללו שחיו ביהודה, הכירו את ההיסטוריה הקרובה, ידעו היטב מה מסופר ומה לא מסופר, ושאלו את עצמם מיד, מה חסר בסיפור ומה הסיבה לכך. החלק הבא יעסוק, אם כן, בסיפור שלא סופר על תולדותיה של ממלכת יהודה בימיהם של מחברי ההיסטוריה המקראית. מהזמן שבו השתעבדה יהודה לאשור בימי החז, ולמשך כמאה שנה, עד לימי הרפורמה הפולחנית של יאשיהו, שלאורה נכתבו התיאורים ההיסטרוגרפיים. תל <טספית> אביב 360, ערוץ הפודקאסטים של אוניברסיטת תל אביב.